שקלתי אם לשאול אותך מה אתה רוצה. אתה רוצה שאני אספר לך סיפור, לך עובדות, אני אדברר את מה שכולכם שומעים ומפחדים לשאול שאלות, או שאני אומר את האמת. רק אמת. בואי נתחיל. המלחמה הסתיימה לדעתך? אז אני אגיד לך איך אני מגדירה את זה, בסדר? חובתי לשמור על עם ישראל ועל חיילינו מכל משמר. והמלחמה הזאת שהיא קיומית מאוד, המטרות שלה הן מטרות אמורפיות, ואני אסביר לכם גם למה. אם יש לי 40,000 מחבלי חמאס בתוך עזה, בכל עזה, ואני אחרי 3 חודשי לחימה חיסלתי, חייליי בעוז רוחם חיסלו כ7,000 מחבלים. אני אגרר עכשיו למלחמה של שנה שבה אני מתמרנת קרקעית בכל עזה כדי להגיע לחמאסים האלה. אז הנה, קבלו, זה שיגעון, זה בלתי ניתן להשגה, נכון. ואני לא מוכנה לדבר הזה. בצפון הרצועה הייתה התקפה ארטילרית עצימה, ותפיסת הלחימה הייתה שיטוח, ורק אחרי שיטוח כניסה קרקעית. בדרום הרצועה, היום סוף סוף אני יכולה לומר, לחימה הייתה אחרת, המגמה היא אחרת, המגמה היא לתמרן קרקעית ולקבל סיוע מהאוויר. למה לראות חיילים שלי ונגמשים הולכים בסך ובניינים משמאל עומדים על תילם? מישהו מוכן לגלות לי את זה? יוסי יהושע כתב אתמול ברוב שערוריה, כן, שיש בעיית חימוש. בוא נגיד שזה נכון. נגיד וזה היה נכון. תגיד לי, אין לך אחריות? מה, אתה משחק לידיים של החמאס? בבקשה, למה אני פה? צר לי לשבור לך מיתוסים. כשמישהו מתדרך כתב צבאי שיש בעיית חימוש, הוא עושה את זה בכוונת מכוון. מה הכוונה שלו? הכוונת מכוון זה להצדיק למה בדרום הרצועה אין הפגזות ארטילריות. אז צר לי... אין בעיית חימוש? אין בעיית חימוש. חד וחלק. אני אומרת לך, אין בעיית חימוש. רגע. יש שינוי שיטת לחימה. אמרו לי מקורות מדיניים מאוד בכירים. בסדר? אנחנו מאוד בכירים. שיש בעיית חימוש. את אומרת פה שאין בעיית חימוש? על סמך מה את אומרת את זה? אני לא יכולה להגיד לך על סמך מה, כי אז אתה רוצה שאני אקבל ענישה פרלמנטרית? לא, היה שמדברים על בעיית חימוש, בעיקר למטוסים. אז אני מבהירה לך. והטענה היא, בתחילת המלחמה, חיל האוויר לכאורה, התפרע מדי, ואני אומר את זה בצורה חיובית, טוב מאוד. טוב מאוד שהתפרע. כמה שיותר להתפרע זה מצוין. ואז, אחרי שהוא התפרע מדי, נוצר חסר, שעכשיו מנסים להשלים אותו, כי חסר חומר נפץ בעולם, יש בעיה שהעבירו מפה המון תחמושת לאוקראינה, וגם בארצות הברית יש בעיה של חוסר בנשקים. תראו, אני חייבת לומר לך, קודם כל זה שקר? רק שנייה, אני אומרת לך את המצב. אני לא יכולה להגיד לך, יוסי יהושע שיקר, הוא נסמך על מקור שהוא קיבל. אני אומרת לך, טלי גוטליב, חברת כנסת, בתוך ועדת חוץ וביטחון, אומרת לך, שאין בעיית חימושים. עמית הלוי, חבר...